גאיה? מה, ישנת ככה כל הלילה? לא, לא ישנתי דקה. נו, ברור. זה הכי לא נוח, ארסל. מה זה? זה סתם יחסי ציבור שיצאו מפרופורציה. זה מקמת אותך כמו אינקוויזיציה, ארסל. טוב, לא מצאתי בונגלו ריק, והיה כבר מאוחר. אז למה לא נכנסת אליי? אני חושב שאני אבוא אליך, נו. למה, מה הבעיה? טוב, אני לא עוד כדי כך נועשת. גם אני לא. מתוקה. יאללה, קומי, קומי. בואי, תעסקי אצלי עד שתמצאי איזה בונגלו, תעשי שנץ, בואי. נו, בואי, בואי, לא יקרה כלום אם את לא רוצה, גם ככה אני בנידה, בואי.